מושכל. נכון, זה חוזר. יש את השכל, כן, זה תמיד מחלק ממך. יש את הדבר שאתה אוהבים, יש את ההוא שאוהב, ויש את האהבה שבין האוהב לנאהב. זה לא שלושה. עכשיו, כדי להבין משהו במאה אחוז, אתה חייב להיות הוא. עכשיו אני רוצה להסביר מה זה אומר. נגיד שבן אדם מנסה להבין את עצמו, ועכשיו, כדי להבין את עצמך, אתה נגיד רוצה להבין למה אני רוצה משהו. ואז אתה אומר, אוקיי, כי ככה, כי ככה, כי ככה. נגיד, אתה אומר, כי יש לי, למה אני עושה את זה? כי יש לי רצון כזה וכזה. עכשיו אני אשאל אותך שאלה, האם אתה הרצון שלך? נגיד שאני אשאל אותך שאלה, למה אתה רוצה, דוגמה, למה אתה רוצה שהטמפרטורה בחדר, נגיד שאתה אומר לי להנמיך את המזגן, נניח. למה אתה רוצה שנמיך את המזגן? כי יש לך רצון שיהיה יותר קר. עכשיו אני אשאל אותך שאלה. אתה מבין במאה אחוז את זה? אתה תגיד לי כן, אבל זה לא במאה אחוז, אני אסביר למה. האם, לא, לא בגלל זה. האם אתה הרצון שיהיה יותר קר? כי יש אותך, יש את הרצון שיהיה יותר קר, ויש עוד סיפורים מזרים. עכשיו, האם כשאתה אומר אני, מי מדבר איתי? הרצון שיהיה יותר קר, או מישהו אחר שאומר, אתה יודע, פגשתי את הרצון שיהיה יותר קר, הוא חבר שלי, בוא נסדר שיהיה מה שהוא רוצה. האם באמת האני שלך באותו רגע, כשאתה אומר, תנמיך את המזגן, האם מישהו אומר לי את זה, זה הרצון שיהיה קר, או שבאותו רגע יש לך גם רצון כזה, ורצון כזה, ורצון כזה, ולא רק הרצון שיהיה קר. כי אתה יודע, הרצון שיהיה קר, הוא יחידה אחת בפני עצמה, הוא לא אכפת לו משאר הדברים בעולם. אבל כשאתה אומר, אני רוצה שיהיה קר, באותו רגע יש לך עוד רצונות, זאת אומרת שאתה לא הוא. אז אם אתה לא הוא, איך תבין אותו? זאת אומרת, אם אני, נגיד, הרי מה חלק מהפרדוקס פה? כי אני אומר לבן אדם, אוקיי, למה אתה רוצה שאני אמיך את המזגן? כי אני רוצה שיהיה יותר קר. ולמה אתה רוצה שיהיה יותר קר? ועכשיו אנחנו מתחילים הסתמכות. עכשיו, למה אתה לא מבין למה אתה רוצה שיהיה יותר קר? כי אתה לא הוא. איך אתה יכול להבין? איך אני יכול להבין למה? יש כאילו, אתה הולך ברחוב, אתה תמין, פתאום בא אליך מישהו, קוראים לו, הוא רוצה שיהיה יותר קר, הוא פוגש אותך, אתם מתחברים, אומר לך, בבקשה, לך, הוא שולח אותך לשם, לך, תגיד לו, להנמיך את המזגן. ואז אני אומר, תגיד לי, למה אתה רוצה שנמיך את המזגן? אתה אומר לי, כי אני רוצה שיהיה יותר קר. אני כאילו שואל אותך, ואז אני אומר לך, ולמה אתה רוצה שיהיה יותר קר? אני בעצם עכשיו שואל אותך שאלה על מישהו אחר. זה כאילו כמו לשאול אותך, למה יש רצון כזה שיהיה יותר קר? שאני איפה אתה יכול לדעת, למה אתה הוא? אני לא בטוח שהוא יודע, אבל אתה לא הוא. זה אחד הנדה, זה מה שאני בא להגיד, שכדי, האמת היא, שאם אתה רוצה להבין ב-100% למה אתה רוצה שיהיה יותר קר, אתה חייב להיות הרצון עצמו. אני עכשיו אתן את זה לדבר עוד יותר מוזר. נגיד שבן אדם רוצה להבין למה העולם קיים. ואז הוא מתחיל להבין כל מיני השערות וכל מיני סיפורים ועניינים, ואז הוא מגיע, נגיד לדוגמה, קודם כל הבסיסי, הבסיס, למה העולם קיים? כי אלוהים רצה. אתה אלוהים? עכשיו בוא נניח שהוא אומר אני אלוהים. נניח. כן, אני אלוהים. האם אלוהים יודע למה הוא ברא את העולם? גם כן לא. אני מעלה את הרף של הקושי, למה לא? כי אלוהים כשהוא יודע למה, כי אלוהים לא יכול לדעת למה הוא ברא את העולם. למה? כי הוא לא זה שברא את העולם. זאת אומרת, אלוהים אחרי בריאת העולם, הוא לא אלוהים שברא את העולם. זאת אומרת, רק אלוהים ברגע בריאת העולם, ידע למה הוא ברא את העולם. אלוהים אחר כך, הוא כבר יכול לזכור מה הוא זוכר שהוא רצה כשהוא ברא את העולם. זה לא יכול לדעת. מה שאני בא להגיד, שגם אם תהפוך להיות אלוהים, זה עדיין לא יכול לתת לך תשובה לשאלה למה אלוהים ברא את העולם. כי אתה לא אלוהים שבורא את העולם בזמן בריאת העולם. אתה אחרי בריאת העולם. זאת אומרת שכדי להבין למה אלוהים ברא את העולם, אתה בעצם צריך איכשהו לבנות מכונת זמן ולחזור להיות אלוהים לפני שהוא ברא את העולם. בדיוק, אתה כאילו צריך לחזור להיות לפני בריאת העולם כדי להבין למה נברא העולם. אבל באמת, למה? מה? לברוא אותו עכשיו. אני אומר בעיקרון, שפילים תהפוך להיות אלוהים, זה לא עונה לך למה הוא ברא את העולם. אני מזיז את הרוברת, אז אני שונה עם החיים, לפני שאלה. כן, כי כל רגע אתה שונה, אתן לך דוגמה. עכשיו נגיד, אתה מדבר איתי. בישור. לא, אבל זה זיכרון כבר, זה לא אותו אחד. יש, כשאתה עושה פעולה, אתה רוצה משהו. שנייה אחר כך, אתה כבר זוכר מה רצית.
יכול להיות שזה זיכרון שבוי, זה כבר לא אותו דבר. אם נגיד מחייבים לך, אתה מרגיש את הכאב עכשיו. אחר כך אתה רק מדמיין את הכאב, זה לא אותו כאב. אתה מבין את הכוונה? אם עכשיו צובטים אותך, יש תחושה ספציפית. לא משנה, אם עבר שנייה זה כבר תחושה אחרת. גם אם יצבטו אותך עוד פעם, זה לא בדיוק אותו תחושה שהיה קודם. לכן, עכשיו בואו נסביר את זה בעוד מורכבות, עוד מורכבות. בעיקרון נגיד, למה העולם נברא? נגיד שנביא איזה סיבה. בואו נגיד, לך טיפה אחורה. עוד טיפה, בכיסא. אוקיי. אוקיי, בואו נניח יותר מזה, בואו נניח שאתה אלוהים בזמן בריאת העולם. ואתה עכשיו בורא את העולם. ועכשיו, האם אתה עצמך מבין למה אתה בורא את העולם? למה אני בורא את העולם? כי. רגע, כי הוא מחוץ עליך, אז אתה עדיין לא מבין אותו ב-100%. למרות שיש פה פרדוקס, כי איך יכול להיות בזמן בריאת העולם שיש כי מחוץ לאלוהים? כי אנחנו בראשון, ואם אנחנו בראשון, אז איך יכול להיות סיבה חיצונית? אם אין סיבה חיצונית, אז איך יכול להיות שנוצר תענית? עכשיו, בסוף מכן, אף אחד? אני אסביר עוד פעם. אני אומר שלכאורה יש פה בעיה, כי להגיד מה הייתה הסיבה שבגללה אלוהים ברא את העולם, לא יכולה להיות סיבה שאלוהים ברא את העולם, כי להגיד שיש סיבה זה כבר אומר שיש שתיים, יש את אלוהים, ויש את הסיבה, והסיבה אומרת לא תעשה. אבל איך יש סיבה? הרי אנחנו יודעים מי ברא את הסיבה. הוא הראשון. איך נבראה הסיבה? אין לנו עוד פיצול של סיבה, אין לנו עוד אפשרויות בכלל. איך מי יצר לפני החליט שיהיה אפשרויות? אנחנו עוד לפני. עכשיו אני רוצה לחדד עוד דבר. בעיקרון, כדי להבין את הסיבה של משהו, אתה צריך להיות הסיבה. אם אתה רוצה לדעת למה קרה משהו, ואתה רוצה להבין ב-100% למה זה קרה, אתה חייב להיות הסיבה שבגללה זה קרה. נגיד שאני אשאל לך, למה השמש זורחת? כי. למה כדור הארץ מסתובב? כי. ואז אני אשאל אותך שאלה נוספת. האם אתה הסיבה שבגללה כדור הארץ מסתובב? לא. אז אתה לא מבין ב-100% למה הוא מסתובב. למה זה נפל? כוח המשיכה. אתה כוח המשיכה? אז אתה לא... אתה מבין איך עובד כוח המשיכה? כן. אתה כוח המשיכה? לא. אז אתה לא מבין אותו ב-100%. כשתהיה כוח המשיכה, אתה... בקיצור, אני חושב פה לפרדוקס... אבל גם אם אתה... גם אם אתה הסיבה, אתה עדיין לא יודע. אה? גם אם אתה הסיבה, אתה עדיין לא יודע. אתה בטוח? אולי, אני לא יודע. אני לא בטוח כי כן, אז מה זאת אומרת? אתה לא אמרת, אני לא בטוח, אתה אמרת, גם אם אתה לא יודע. גם, אני, יכול להיות שגם אם, אתה יודע מה אני אגיד? אתה בא לומר שגם תהיה סיבה, יכול להיות שלא תדע. יכול להיות. נכון, עכשיו למה יכול להיות? כי אם אתה לא סך כל הדברים, נכון. אז זה בסדר, נכון? מה המסקנה שאתה צריך להיות? אוקיי, ולכן, בסופו של דבר, איפה אני כותב מה אני אמצא? תראי את הספר. לא משנה, התשובה ידועה, אבל נביא אותה בכל זאת. קח את הגרסה קדינה. בוא נחפש איפה זה כתוב בספר. זה כתוב בספר בכמה מקומות. בוא נחפש את זה. זה החמישה הזאת? לא. איזה ספר זה? ספר של רבי נחמן ברסלב, בחלק השני, בתורה י"ט. רבי נחמן אומר ככה, יש מחקרים, יש פילוסופים שאומרים שעיקר התכלית והעולם הבא הוא רק לדעת כל דבר כמות שהוא, לדע מהותו ומפני מה עומד במקום ההוא, כי יש משכיל ומושכל ושכל. יש שלושה דברים. דהיינו, הכוח המשכיל והשכל בעצמו והדבר המושכל. יש את ההוא שמבין, יש את הדבר שמבינים אותו, ויש את השכל שמבין, שמחבר בין המבין לדבר המובן. וזה התכלית בעולם הבא אצלם, שיהיה נעשה אחד במשכיל, במושכל והשכל. והם מבלים ימיהם על זה בעולם הזה, לחקום ולהשיג במושכלות, שזה התכלית אצלם, וזה בעצמו עולם הבא, וכו' וכו' וכו'. אבל באמת, עכשיו תקשיבו טוב מה הוא אומר. הוא אומר, ולדעתם הרעה, עיקר השגת התכלית הוא על ידי חקירות וחוכמות חיצוניות שלהם. עכשיו, אבל באמת, אצלנו
עיקר השגת התכלית זה רק על ידי אמונה ומצוות מעשיות לעבוד את השם על פי התורה בתמות הפשיטות, ועל ידי זה בעצמו זוכים למה שזוכים. עכשיו תסתכלו, אבל תסתכלו טוב טוב, תסתכלו טוב טוב. הדבר הזה, יש פה בעצם מסר מסוים, כי לכאורה רבי נחמן יכול להגיד, הם אומרים שהתכלית שיהיה נעשה, מעשיך מסכים מושכל אחד, וזה לא התכלית. אבל הוא לא התווכח איתם על התכלית, הוא התווכח איתם על הדרך להשיג את התכלית. הם אומרים בוא תשיג את זה בצורה כזאת, ואני אומר בוא תשיג בצורה אחרת. עכשיו לגבי איך להשיג את זה, זה לא כל כך משנה איך להשיג את זה. למרות שהוא כתב, עכשיו בוא ננסה להבין, הרי מה רבי נחמן אמר פה? איך להשיג? קודם כל מה המסר אומר? המסר אומר תקשיב, רבי נחמן אומר תקשיב, התכלית הסופית... יש לך את המשכיל, זה שמבין. יש לך את המושכל, זה הדבר שאותו אתה מבין, ויש את השכל שהוא מחבר אותך עם הדבר שאותו אתה מבין. אתה המשכיל, השולחן זה המושכל, והשכל מחבר אותך לשולחן. בכל מקרה, אז מה רבי נחמן אומר? איך באמת אתה יכול להשיג שהשכל המשכיל והמושכל יהיה אותו דבר? הוא מסכים שזה העולם הבא וזה התכלית שיכול להיות. איך אתה יכול להשיג? הוא אומר, באמת אצלנו עיקר השגת התכלית זה על ידי אמונה ומצוות מעשיות לעבוד את השם על פי התורה בתמימות ופשיטות. עכשיו, ומה רבי נחמן כתב בהתחלה של התורה יוטלת, שעל זה דילגתי בהתחלה, עיקר התכלית והשלמות הוא רק לעבוד את השם יתברך בתמימות גמור בלי שום חוכמות כלל. עכשיו, לצורך העניין רבי נחמן גם יכול להגיד, עיקר התכלית והשלמות זה רק להסתכל על הקיר בתמימות גמור בלי שום חוכמות כלל. כאילו, מה שאני בעצם בא לומר, ורבי נחמן פה מסביר מה שהוא מסביר, אבל מה שאני בא לומר, שזה לא באמת משנה מה תעשה. זה משנה אם תעשה את זה באופן קיצוני או לא. ודרך אגב, בסוף התורה הזאת, כתוב, זאת התורה, לא שמעתי מפיו הקדוש בעצמו, ואין באשמתו. זאת אומרת, הוא אומר לך, תקשיב, לא שמעתי את זה באוזניים שלי, כי גם זה היה משהו שרבי נחמן לימד אותו, את התלמיד שלו רבי נתן אמר לו תקשיב, יש מה אני כתבתי, שזה יש לו משמעות אחת. יש מה אתה שמעת ממני, שזה כבר משמעות אחרת. יש מה אתה זוכר ששמעת ממני. כאילו אם אתה כותב מה ששמעת, זה לא כמו שאני כתבתי. זה כבר אומר טרנספורמציה. ולכן הוא אמר מאוד תשים לב, אם אתה, אני כתבתי, אתה שמעת, זה בדיוק מה שאמרתי, או זה מה שהבנת ממה שאמרתי, כי זה צריך להיות מדויק. ובסוף התורה הזאת רבי נתן אמר, זאת התורה לא שמעתי מביא לקדוש בעצמו. שזה אומר לך כקורא, שהטקסט הוא לא מדויק, לא, הוא גם לא הבין את זה, הוא אומר גם לא שמעתי, הוא שמעתי ממישהו שאמר שהוא שמע ממנו. אה, זה אמר כמה. אם הוא אומר לא שמעתי מפיו, זאת אומרת ששמעת ממישהו בשמו. אבל אם אתה אומר שמעתי ממישהו בשמו, אז מה זה אומר? שעשו טרנספורמציה דתית למה שהוא אמר. עכשיו, זה לא שמעת, זה לא הוא כתב. אבל בכל מקרה, גם אם הוא אמר, מה שבעצם הרעיון אומר, עכשיו בוא בעצם נסביר את מהות הסיפור. מהות הסיפור הוא פשוט, השכל, המשכיל והמושכל, ובספרים אצלי זה נקרא המחשבה, החושב והנחשב. הרצון, הרוצה עכשיו, הפלא, עכשיו, הפתרון לדבר הזה, איך אני יכול להיות הסיבה? יש את הסיבה, סליחה, יש את המסובב, יש את המסובב, שזה התוצאה, ויש את הסיבה. עכשיו, אתה אומר לך, עכשיו, אתה מסתכל בכלל מהצד, לא ברור מי אתה משלושתם, אני אומר לך, אבל אתה הסיבה? נגיד שתגיד לי כן, תגיד לי כן, אני הסיבה. נגיד שבא מישהו ואומר, כן, אני הסיבה. נגיד, אתה מרים את זה, למה זה למעלה? אני הרמתי את זה. האם אתה הסיבה שנגלל זה למעלה? נגיד שכן. עכשיו אני אשאל לך שאלה, האם אתה רק הסיבה? או שאתה עוד דברים? אתה עוד דברים, אז אתה לא הסיבה. זאת אומרת, גם אני אגיד, כן, כן, אני הסיבה. אבל אתה רק הסיבה הזאת? זאת אומרת, האם אתה שווה הסיבה? התשובה תהיה שלא. ומאחר שהתשובה תהיה שלא, אז אם אתה לא רק הדבר, זה גם אומר שאתה לא הדבר. יפה. בכל מקרה, בכך ובין כך, בסופו של דבר, הרעיון אומר שהמסובב, מסובב והסיבה וכו' וכו', לא משנה איך נפצל את זה, בסופו של דבר במהותם זה אותו דבר. שזה בעצם אומר, שאם אתה תחקור את מהותו של
מסובב או של הסיבה או של המסובב, אתה בסוף תגיע לפרספקטיבה שבה אתה תהיה שלושתם ביחד, ואז במכה אחת הבנת הכל. זה בעצם העולם. אמרנו שבמהות כל הדברים מתחברים, ובמהות גם מה שגם אני, גם מה שלא אני, וגם מה שמחבר אותנו הם אותו דבר. כאילו, הפתרון לפרדוקס זה שבעצם אתה צריך להיכנס יותר עמוק, אתה בעצם צריך לחזור להתבוננות עמוקה, אתה בעצם לא צריך, כאילו אם אתה תהיה הסיבה, אז אתה לא מסובב, תהיה מסובב, אתה לא הסיבה, אבל שאני רוצה לבצע, לכן מה הפתרון לצאת מהלופ? להיות מה שהיה לפני שנוצר החלוקה בין השלושה האלה. זה בעצם הרעיון. ואיך עושים את זה? מי שרוצה, מי שלא רוצה, סבבה, אבל איך עושים את זה? על ידי שאתה נכנס לעומק של המציאות, עד למקום שבו לא הייתה חלוקה אפילו של אפשרויות. עכשיו, איך עושים, ואיך, לדוגמה, כי אם אני... לעומק של המציאות. מה זה אומר? איך נכנסים לו? לא. פה הדלת. של המציאות. מפה, תראה, תיכנסי לעומק של המציאות, אבל את כבר בעומק של המציאות, איפה את נמצאת, תגיע בתוך המציאות. את צריכה לקרוא במציאות לעטוף אותך בכל הצדדים, אבל לקרוא בתוכה. לא, תעשו שיחה שמאלה. כי זה לא, תראה, את צריכה להגיע למקום שאתה עמדים בדיוק באמצע של היקום. הבעיה היא שהאמצע של היקום נמצא שם. זוזי לשם. אבל איך אפשר לדעת איפה האמצע של היקום? אבל זה אינסופי. איפה האמצע? איפה האמצע? אבל זה אינסוף. אולי זה שם. אמצעות הדעת מהיך, איפה אמצע העולם? אז בכל מקרה אמרנו, מה זה אומר להיכנס פנימה? הכוונה היא, במקום לנבור בתוכך, באיך אני משיגה פתרונות, תנסי לנבור מאיפה בו את הבעיות. מבינה את הכוונה? מה הכוונה להיכנס פנימה? כשאת רעבה, במקום לנבור מה אני אוכלת לצהריים, תדברי למה אני רעבה. זה הרעיון, זה נקרא להיכנס פנימה. זאת אומרת להיכנס לתוך התהליכים. במקום לחפש כל הזמן טוב, משעמם לי, אוקיי, מה עושים עכשיו? לשאול, למה משעמם לי? תן לי כאן להיכנס פנימה. נגיד שמשעמם לך, אוקיי, טוב, מה אני עושה עכשיו? זה נקרא לברוח החוצה. מה זה להיכנס פנימה? למה משעמם לי? זה למה נותן לך את הסוגה, לבדוק למה משעמם לך, אבל זה יותר קשה, כי את לא מוצאת למה משעמם לך. אבל זה נקרא להיכנס פנימה. להיכנס פנימה, הכוונה היא שברמת ההבנה, ברמת התהליכים, נכנס לתוך הדבר, אתה מפסיק להתעסק גם בצורות שאתה כך, לא מעניין. פנימה, מה עומד מאחורי הרצון הזה? ואתה פתאום מגיע לזה מבוי סתום. אין מבוי סתום, מה עומד מאחורי הרצון הזה? לא מעניין כלום, אני רוצה להבין מה עומד מאחורי הרצון הזה, עד שתגלה עוד משהו.